שמעו ראו אחיי ואחיותיי החרדים, אוהבי התורה ותועמיה שזכו לחיים, בשורה גדולה בפי, בשורה דעת ובינה, הגיעו ימות המשיח, נמצאה פנינת השכינה. נאספו הניצוצות וחזרנו לארצנו, העברנו והצלנו ושימרנו תורתנו. כדי שלא נשכח, שמרנו המצוות, תרי"ג במספר, את הסוד הם משקפות. אבל הכל עת, וזה הזמן לפתח כישורים אחרים. הסירה כבר על החוף, ואתם עדיין חותרים. התורה כבר הובאה חזרה למקומה ושוקמה. הגיע הזמן להתמקד בפתרון התעלומה. בשביל מה שרדנו לשמר את התורה, אם לא לפענח את החידה השמורה? עץ החיים זה מפתח, זה הוראות תפעול. השכל הוא המנוע והלב הוא המנעול. חידת התודעה היא הגדולה בשאלות, המדענים מתקשים את התשובה לגלות. מה מסתבר? הפתרון חבוי בתורת העברים. האותיות עצמם הם פאזל רב ממדי. מפה של השכל, של הלב, של הגוף. אריך אנפין שחבוי בפרצוף. לתודעה מבנה ומנגנון הגיוני. מנוע אמפירי, או בעברית נסותי. היוצא שהיהודים צדקו אחרי הכל, ובאמת נבחרנו לעשות דבר גדול. החזקנו המפתח גלגול אחר גלגול. המשיח יבוא כשנמצא את המנעול. אבל איך תדעו איזה דלת פותח הסוד? בלי מקצועות ליבה לא נשיר ולא נרקוד. רבה חוכמת הגויים על תורתנו. בלעדי חוכמתם הפתרון איננו. מכל המאמץ לקיים את המצוות, שכחתם מה חשוב ולמה צריך לקוות. הידע האנושי הוא נס משמיים. האינטרנט, ספרייה, חדווה על העיניים. אתם חיים בבועה תודעתית כמו דג בבקבוק. מתפללים ולומדים כמו אחוזי דיבוק. הסחתם מעצמכם את פניה היפים ביותר של התורה שמסתקפת בעוצמה בחדוות היצירה. באומנות, בתרבות, בשירת הנשים, במה שבוחר האדם להגשים. הלימוד הוא חשוב. ראשית קנה חוכמה. במפיק מרגליות, אך לידיים אין בינה. עץ החיים הוא מיומנות מעשית, אומנות או נמות, מימי בראשית. תורתו אומנותו, אבל מהי מלאכתו? יקום האדם וימלא חובתו. הצלתם את הידע בכוח האמונה, מגיע לכם לשבת בשורה הראשונה. אבל כדי לבדות את המקדש צריך לעזוב את המשות. לשחרר קצת את השכל ובחרדה קצת לשלוט. אז בואו לטעום מעץ הדעת כדי ללמוד 70 פנים. תמצאו אותי בערוץ היוטובס, משהו כמו 32 סרטונים.